בעזרת השם נעשה ונצליח. היום נספר איזה סיפור טרי, ממש ששמעתי אותו לפני כמה שניות, אפילו לא כמה דקות, מפי אחד מהתלמידים של הרב ירון ראובן, שברוך השם מתחזק דרכו, מתלמידים של ארגון בעזרת השם. והסיפור שלו היה בעקבות השיעור שעשינו היום, ברוך משלם שכר טוב לרעיו, שיש הרי שתי עיקרי אמונה, העיקר העשירי, לדעת שהקדוש ברוך הוא משגיח על האדם, ולא עזב השם את הארץ, והעיקר האחד עשרה, שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לרעיו, וחלילה מעניש למי שלא. וסיפרנו סיפורים, איך הקדוש ברוך הוא בא ועושה, וכו' וכו'. ואז מיד אחרי השיעור אני מקבל את הדברים הללו. סיפור מדהים. הבחור הזה בעצמו חזר בתשובה לבד. המשפחה שלו לא כל כך חזקים. לא כל כך שומרי תורה ומצוות, צערנו. יהיה רצון שיזכו לחזור בתשובה. והוא מתמודד בניסיונות, בקשיים, כמו כל דרך של בעל תשובה, כל ההתחלות קשות. כמובן, הדבר הראשון שאדם מתחיל לחזור בתשובה שהוא צריך לקנות, זה ספרי לימוד. הוא לא יודע מה ללמוד, לא יודע אפילו מה מותר לאכול, מה אסור לאכול. אז כמובן שואלים, אבל צריך גם לבוא וללמוד. ומה לעשות בבית? אין כמעט כלום, אין שום ספרי לימוד, לא כמעט, אין ספרי לימוד. אז מה, אז כל פעם בשביל כל פסוק בחומש תלך ללכת לבית כנסת? בשביל לקרוא שתיים מקרא ואחד תרגום תצטרך לשבת בבית כנסת שעה וחצי? אז קונים. אז קונים חומש, ואחרי זה גם צריך ללמוד לקנות גמרא, ואז שולחן ערוך, ואז עוד ספרים, וסיפור הצדיקים, וספרי מוסר, והרשימה מתארכת, והוא בעצמו לא עובד, הוא חייל בצבא, שברוך השם מתחזק, חוזר בתשובה, ופשוט הוא החליט להקדיש את המשכורת שלו לשתי דברים. דבר ראשון, לקנות בזה ספרים, ואת הצדקה, את המעשרות, לבוא ולתרום לארגון בעזרת השם. טוב, ברוך השם. הוא לא חשב מה יהיה אם השם יחזיר. אומר תמיד הרב ירון, אומר בשיעורים שלו, אל מלך נאמן, הקדוש ברוך הוא נאמן לשלם שכר, אני לא דואג. טוב, אז את כל החסכונות מהשנים שהוא היה בצבא הוציא וקנה ספרים וקנה ותורם וקונה ותורם וקונה ותורם. אומר אל מלך נאמן, הוא יחזיר. טוב, לפני ממש כמה ימים הוא מקבל הודעה מהצבא. מה קרה? היה מסע ומתן בכנסת, האם לבוא ולהעלות את השכר לחיילים. אז אמרו הכנסת, כן, אין בעיה, אבל להעלות את זה עוד שנתיים, לא עכשיו. והוא עוד שנתיים בדיוק מסיים את השירות. אז אחרי שהוא ראה שהתכנון שיעלו את השכר של החיילים זה יהיה אחרי שהוא ישתחרר, אז הוא אפילו לא עקב אחרי החוק הזה, כאילו מה אכפת לו. פתאום מקבל הודעה שהצבא החליט להקדים בשנתיים, שזה הולך לעבור בינואר הקרוב כבר, ולהעלות את השכר לחיילים ב-50%. טוב, אז עד כאן יבוא אחד ואומר, אתה יודע מה, בסדר, נו, כולם נהנים, מה זה קשור אליו? הוא אומר, ישבתי וחשבנתי עם עצמי כמה 50% מהמשכורת שאני מקבל עכשיו, שהיא תהיה התוספת לי על המשכורת, כפול הזמן שנשאר לי בצבא. הרי הם היו צריכים לעשות את זה עוד שנתיים, הקדימו את זה. הוא אומר, חשבנתי והייתי עמום. בדיוק הסכום שהוא הוציא לתרומה לארגון בעזרת השם ולקניית ספרים. עכשיו, מה יגיד בן אדם? נו מה, אבל זה קרה לכל החיילים. זה מה שהגמרא אומרת במסכת ברכות. הגמרא מספרת על רבי חנינא בן דוסא. רבי חנינא בן דוסא, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני, וחנינא בני די לו בקו חרובין מערב שבת לערב שבת. רגע, אתה רבי חנינא בן דוסא, כל העולם כולו נהנה, אוכל סטייקים וכבשים ועניינים, ואתה מה? זה התשובה. קיבל את הדבר הזה ממש מספרים אחד לאחת בצורה כל כך מדהימה. עכשיו, ייתכן, אם הוא היה מוציא יותר כסף, אז בצבא כבר היו מחליטים לעלות 100% את המשכורת. אז יכול להיות שעכשיו החיילים צריכים לבוא אליו בטענות, למה לא הוצאת עוד כסף?
אבל הוא הוציא את כל מה שהיה לו, את כל החסכונות. הוא אמר, אני לא מאמין, אך הקדוש ברוך הוא יחזיר לי באותו חודש. הוא אמר, אני ידעתי, הקדוש ברוך הוא יחזיר, אתה יודע, אל מלך נאמן, הוא ישלם, מתי שהוא בחיים, אני לא עומד לו עם סטופר. אבל לא חלמתי שהקדוש ברוך הוא יחזיר לי באותו חודש שאני מוציא, שמחליט לתרום לארגון בעזרת השם, ושאני מחליט לקנות ספרים ולהשקיע את כל כולי בתורה. אז זה אחד מהסיפורים היפים והמדהימים ששמעתי, ואמר שיש לו ברוך השם עוד הרבה סיפורים כאלה. בעזרת השם אני מקווה שהוא יסכים לבוא ולפרסם את זה בעצמו, לעשות בעצמו סרטות ושיעורים, כדי שיבוא אנשים ויתחזקו ממנו. למה? כי לפעמים באדם שהוא בתחילת הדרך, יש לו כמה יצר הרע. אחד מהסוגי היצר הרע זה מה יהיה עם הפרנסה. עד עכשיו אני עובד בשבת, כל הכסף מגיע לי בשבת, איך אני ארוויח, מה אני אעשה. מגיע בן אדם, את כל החסכונות שלו מוציא על דברי תורה. כמובן, כל הידידים הטובים, כל הנשמות הטובות אומרים לו, אתה משוגע. למה אתה צריך להוציא את כל החסכונות שלך בשביל איזה ארגון בעזרת השם לא מוכר ולא ידוע? לך תדע מה ומי. למה אתה צריך להוציא את הכל לאיזה ספרים? מה, בשביל שיעשו זיכוי הרבים? עזב אותך, תתרום לכל מיני דברים. תתרום לצהל בחזרה. מה? לא. הוא יודע איפה לתת? הקדוש ברוך הוא השתבח שמולד. לא נותן לו אפילו חודש. חודש לחכות. אפילו את המשכורת הבאה שהוא צריך לקבל, כבר, אדוני, קיבלת. זה סיפור אחד. סיפור שני שגם שמעתי היום, זה לפני כמה שעות, היינו בסייעת הדשמיה בסעודת סיום מסכת של מסכת תענית במסגרת הדף היומי, וסיפר לי שם אחד האברכים, אחד הרבנים, שהם חיו בתקופה מאוד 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 ענייה. מאוד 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 ענייה, ממש. לא היה כלום, וברוך השם, הוא אברך, ענה, אוויר השמיים, לא מבקש, לא צדקות, לא גמחים, תפילות להשם. אומר, ופתאום, בתקופה הקשה הזאת, אשתו לא עובדת, אין לה עבודה, היה להם חובות גדולים, נפלו באיזה עסקה, עוקץ, עניינים, דברים, כפרת עוונות. בתקופה הקשה הזאת, פתאום הוא רואה, הוא לא יודע איך, הוא לא יודע איך. אבל קונים דברים לבית, יש לו ילדים, צריך לשלם שכירות, ברגע שצריך יש כסף. קונים, אז הוא נותן צ'קים, והקדוש ברוך הוא משלם את הצ'קים. לבוא עליי ואני פורע. פלא פלאים. והמצב, ברוך השם, סוחב. מסתדרים. יש אוכל, מנסים. איך? לא יודעים. טוב, אחרי תקופה, שזה היה כמה וכמה שנים, אשתו אמרה, טוב, אני אצא לעבוד. באותו חודש היא יצאה לעבוד וכבר קיבלה משכורת מכובדת, באותו חודש חזר להם הצ'ק. הוא אומר לי, אמרתי לאשתי, מה, תראי מה, כל מה שהיית בבית, עם הילדים, מגדל את הילדים, בנחת, לתורה ולחופה, או למצוות ולמעשים טובים, המצב היה יותר קשה, אין לך מזכורת. הוא אברך, מקבל 1,500 שקל, את לא עובדת, איך נשלם רק שכירות 4,000? אבל לא שאלנו שאלות, והקדוש ברוך הוא עזר. בחודש הראשון שהחלטת לצאת לעבוד, חזר לנו צ'ק. מה את אומרת? אולי שווה שתחזרי לא לעבוד. פשוט את מרוויחה יותר מתי שאת לא עובדת, מאשר שאת עובדת. זה לפעמים, אתה מספר את הסיפורים האלה בחוץ, אנשים אומרים, תקשיב, או שאתה משוגע או שאנחנו משוגעים. היה סיפור כזה, רבי נחמן מברסלב, מספר על התבואה המשוגעת. מה זה התבואה המשוגעת? היה אדם אחד שחלם חלום, שהתבואה החדשה שתבוא ותגדל, כל מי שיוכל ממנה ישתגע. כל מי שיוכל ממנה ישתגע. הוא לא ידע מה לעשות. הוא קם בבוקר, ואיך שהוא קם בבוקר, הוא שומע, בחוץ, בשוק. הגיעה תבואה חדשה, בואו לקנות בהמוניכם, בואו לקנות, זיל הזול. והוא מתחיל להגיד לאנשים, לא, אל תקנו מהתבואה הזאת, ואנשים אומרים, למה לא לקנות? תסתכל איזה תבואה, איזה גרעינים בריאים, איזה גרעינים חזקים, איזה גרעינים טובים, מה אתה רוצה? מה, אנחנו רוצים ללכת, לעשות עוגות, והמאפיות קונות, ואנשים קונים, וכולם אוכלים, והוא שם לב לאט לאט, אנשים נהיים משוגעים. נהיים משוגעים. ועוד משפחה, ועוד אדם, ועוד משפחה, ועוד אדם, ועוד משפחה, ועוד אדם, ועוד, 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 וכולם משתגעים. והוא נשאר הנורמלי היחיד. ואז הוא אומר לעצמו, רגע, אם אני אוכל מהתבואה הזאת, אני אשתגע. אם אני לא אוכל, אני אהיה לא נורמלי. אני אהיה לא נורמל, כי כולם פה משוגעים. מה אני אעשה?
אז הוא חשב ומצא פתרון. הוא הלך וקשר חבל למיטה שלו. ועל החבל הוא תלה שלט גדול. תזכור, אתה היית נורמלי ונהיית משוגע כי אכלת מהתבואה כמו כולם. ואכל גם מהתבואה. אבל כל בוקר הוא היה רואה את השלט, תזכור, אתה היית נורמלי ואכלת מהתבואה כדי להיות כמו כולם, אבל עכשיו אתה משוגע. זה הסיפור של רבי נחמן מברסלב, כמובן יש עליו הרבה פירושים, אבל הפירוש האמיתי הוא שבעצם האדם הוא אוכל מתאוות העולם הזה. מה לעשות? הוא נופל, הוא נכשל. אבל מדי פעם הוא חייב איזה שלט לזכור, אלו, אתה היית נורמלי, אלוקיי נשמה שנתת בי תאוריי, אתה היית נורמלי. אתה עכשיו אוכל מהתבואה, מה לעשות? אתה משתגע כמו כולם, אבל תזכור לפחות שעכשיו אתה משוגע. בשעה שיש לך שלט, שיש לך איזה סיפור כזה, יש לך משהו שמעורר אותך, זה לפחות יכול לבוא ולהוביל אותך באיזשהו שלב בחיים להיות באמת נורמלי חזרה. אבל אדם שבעולם לא חושב שהוא לא נורמלי, הוא אף פעם לא ינסה לתקן את עצמו. מה זאת אומרת, אני נורמלי? אני יותר נורמלי מנורמלי? אתה לא נורמלי. אני לצערי במשך החיים שלי נפגשתי בהרבה אנשים שהיו נפגעו בנפש. המילה הכי תדירה שלהם זה אתה משוגע. ככה היו מדברים. מה, אתה משוגע? אתה משוגע, משוגע. אני אמרתי, מה זה? זה ממש דברי חז"ל, כל הפוסל באחרים במומו פוסל. אין לך להגיד איזה חירוף אחר, גידוף אחר? רק משוגע? כן, זה פשוט. אדם לא רואה את מומו ומאשים את השני במה שיש בו. כל הפוסל באחרים במומו פוסל. אבל זה בענייני התאוות העולם הזה, שבאמת האדם נהיה חולי נפש, כמו שהרמב"ם כותב, שאדם צריך ללכת לרופא הנפשות. כשאדם שומע את הסיפורים הללו, זה השלט שמועיר אותו, הלו, תזכור, אתה היית נורמלי. השתגעת בגלל תאוות העולם הזה, השתגעת בגלל ענייני העולם הזה. תזכור, יש סיכוי, יש חיים אחרי המוות. אתה יכול לקום לתחיית המתים, אתה יכול לחזור חזרה בתשובה, ולהבין ולהסכים. ובאמת, כל בחור, כל אברך, כל אחד ש... יש לו חיים כאלה של תורה, בלי ספק הוא יצליח לבוא ולמצוא בחיים שלו סיפורים אינסופיים. דיברתי בכולל פה של ארגון בעזרת השם, דרשתי להם בתחילת הזמן, אמרתי להם, לפעמים להברך יש איזו מחשבה עצובה בלב, שכן, הנה כבר אני לומד 20 שנה בכולל, לא בחרו אותי לתפקיד, ומה אני אעשה, ואני ממשיך לקבל משכורת, 1,500 שקל, ואני לא מקבל קידום, ולא זה, מה לעשות, יצרה עובד שעות נוספות, גם אצל האברכים, הרי הגמרא אומרת, סוכה דף מבית עמוד א', כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אז בוודאי שהוא עובד שעות נוספות אצל האברכים. אבל אמרתי לאברכים, תדעו לכם, אם אתם באמת תהיו טובים, הקדוש ברוך הוא ירומם אתכם, ויבחר אתכם, ויפרסם אתכם, ויעשה את כל מה שאתם באמת רוצים. כל הלומד תורה נשמע זוכה לדברים הרבה. אם אתם תבואו ותעשו, לא כדי לבוא ולגדול, באמת, למען שמו ואהבה, אתם תצליחו. טוב, קם נשאר הראש הכולל, הרב שרביט, שיהיה בריא, אומר לי, אמת לאמיתה, מה שאתה אומר. אמרתי לו, מה קרה? אומר לו, אח שלו הגדול, תלמיד חכם גדול, בקריות. כמה שהוא תלמיד חכם, ככה הוא עני. ככל שהוא גודל, גם העניות גודל. זה פשוט ככה, זה סרגל. מטופל בילדים, אבל ממש, מוסר נפשו על התורה. הם מנסים מן הגורן ומן היקב, הרבה שנים. אחרי שברוך השם הרב שרביט פה התמנה לראש הכולל של ארגון בעזרת השם, אז הוא אמר, הוא חשב, וואי, אח שלי הגדול, שהוא כמו מורו ורבו, שהדריך אותו, אומר מה, הוא לא קיבל תפקיד ואני כן קיבלתי, קצת הרגיש עם זה לא טוב. אף על פי שהאח הזה הגיע בפתיחה של הכולל, וראה ושמח בליבו, איך הוא שמח, איך הוא שיבח, איך הוא... כמו אהרון הכהן, וראה ושמח בליבו. אבל הרב שרביט אומר, אני הקטן יותר. אז כאילו, לא עוברים ימים. פונה בן אדם מהקריות, לאח שלו הגדול שם, אומר לו, תגיד, כבוד הרב, אני שמעתי אותך דורש פה בבית כנסת, אתה מדבר יפה. מה דעתך שאני אפתח לך בית כנסת, אני אפתח לך כולל וקהילה, וכמובן תקבל גם דירה שתהיה קרוב לבית כנסת ולמקום ולהכל, וגם משכורת. מה דעתך? הוא אומר לו, מאיפה אתה מכיר אותי? הוא אומר לו, לא מכיר אותך, פשוט פה ראיתי
שאתה מוסר שיעור יפה, אנשים מקשיבים לך, ויש פה ממול, ממול הבית, אפילו הובלה הוא לא היה צריך לשלם, יש פה שטח ענק. אני מוריד לך קרוון, 100 אנשים, מפואר. כל הכיסאות, כל הריהוט, ריפודים, ארון הקודש, הכל עליי, לעילו נשמת, לרפואת, להצלחת, הכל בסדר, אני הכל עושה. אתה סך הכל תהיה רב הקהילה, אתה מסכים? ברוך הבא. ברוך הבא. נהיה רב הקהילה, ראש כולל, מורה הוראות בישראל, אנשים מתחילים להכיר אותו, להתחמם לאורו, וכמובן, קיבל גם דירה. ברוך משלם שכר טוב לרעב. רק מה? לפעמים בן אדם, הוא מגיע לאוצר, חופר, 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 מגיע לאוצר, אבל יש עוד שכבה דקה שהוא היה צריך להרים אותה כדי לגלות את האוצר, והוא מתעייף. עשו פעם איזה סרטון כזה, כדי להראות כמה לפעמים בן אדם הוא טיפש. ומראים שתי דמויות חופרות בתוך מכרה של זהב. בן אדם חופר, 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 מוצא יהלום. חבר שלו רואה שהוא מצא, הוא ממשיך לחפור. אומר, אם הוא מצא, גם אני אמצא. חופר, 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 ולא מוצא. רגע לפני שהוא מוצא יהלום הרבה הרבה יותר גדול, הוא מתייאש. הולך הביתה. חבל, אתה רואה את הישועה שקרה על החבר שלך, למה אתה מתייאש? זה הנקודה. זה הדרך שכל בן תורה צריך לדעת. ישועה קרובה לבוא, אם זה בענייני פרנסה, ברוך משלם שכר טוב לרעב, אם זה בשאר העניינים, ומי שעושה את זה, בוודאי יצליח. ויהי רצון שנזכה. אהובה אחיי ואחותיי היקרים, השיחה השבועית, הספר החדש, שארגון בעזרת השם מוציא מהשיחות של הרב אפרים כחלון, מלוקט, מנוקד, מבואר, עם סיפורים יפים, ואנחנו גם הפעם בהפצה ראשונית, 5,000 עותקים, מי שרוצה, להזמנות, לפנות אלינו ברשתות השונות ובמקומות השונים. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדיו תורה לאדירה, אמן ואמן. בזמן שם רשת בכל הארץ, הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר, אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. וזה פלורידה, אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעבירו מה שבירחתי אותו. כן. קהילה ספרדית גדולה. כן.